פרק כף. בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, ויאמר אליו, כה אמר אדוני, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. ויסב את פניו אל הקיר, ויתפלל אל אדוני לאמור, אנא אדוני, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי, ויבך חזקיהו בכי גדול. ויהי ישעיהו לא יצא חצר התיכונה, ודבר אדוני היה אליו לאמור, שוב ואמרת אל חזקיהו נגיד עמי, כה אמר אדוני אלוהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך, הנני רופא לך, ביום השלישי תעלה בית אדוני. והוספתי על ימיך 15 שנה, ומכף מלך אשור אצילך, ואת העיר הזאת, וגנותי על העיר הזאת למעני ולמען דוד עבדי. ויאמר ישעיהו, קחו דבלת תאנים, ויקחו וישימו על השחין, ויחי. ויאמר חזקיהו אל ישעיהו, מה אות כי ירפא אדוני לי, ועליתי ביום השלישי בית אדוני? ויאמר ישעיהו, זה לך האות מאת אדוני, כי יעשה אדוני את הדבר אשר דיבר, הלך הצל 10 מעלות, אם ישוב 10 מעלות. ויאמר יחזקיהו, נקל לצל לנטות 10 מעלות, לא כי ישוב הצל אחורנית 10 מעלות. ויקרא ישעיהו הנביא אל אדוני, וישב את הצל במעלות אשר ירדה במעלות אחז אחורנית 10 מעלות. בעת ההיא שלח ברודח בלעדן בן בלעדן מלך בבל ספרים ומנחה אל חזקיהו, כי שמע כי חלה חזקיהו. וישמע עליהם חזקיהו, ויראם את כל בית נכותו, את הכסף ואת הזהב ואת הבשמים ואת שמן הטוב ואת בית כליו ואת כל אשר נמצא באוצרותיו. לא היה דבר אשר לא הראם חזקיהו בביתו ובכל ממשלתו. ויבוא ישעיהו הנביא אל המלך חזקיהו, ויאמר אליו, מה אמרו האנשים האלה? ומאין יבואו אליך? ויאמר חזקיהו, מארץ רחוקה באו מבבל. ויאמר, מה ראו בביתך? ויאמר חזקיהו, את כל אשר בביתי ראו, לא היה דבר אשר לא הראיתים באוצרותי. ויאמר ישעיהו אל חזקיהו, שמע דבר אדוני, הנה ימים באים, ונישא כל אשר בביתך, ואשר עצרו אבותיך עד היום הזה בבלה. לא יוותר דבר, אמר אדוני, ומבניך אשר יצאו ממך, אשר תוליד, ייקחו והיו סריסים בהיכל מלך בבל. ויאמר חזקיהו אל ישעיהו, טוב דבר אדוני אשר דיברת. ויאמר, הלא, אם שלום ואמת יהיה וימי. ויתר דברי חזקיהו וכל גבורתו, ואשר עשה את הברכה ואת התעלה, ויבא את המים העירה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב חזקיהו
עם אבותיו, וימלוך מנשה בנו תחתיו.